27 במלון הגעה במלון הגעה יש לכם חדר פנוי? יש לכם חדר פנוי? הזמנתי חדר. הזמנתי חדר. שמי מילר. שמי מילר. אני מעוניין בחדר ליחיד. אני מעוניינת בחדר ליחיד. אני מעוניין בחדר זוגי. אני מעוניינת בחדר זוגי. כמה עולה החדר ללילה? כמה עולה החדר ללילה? אני מעוניין בחדר עם אמבטיה. אני מעוניינת בחדר עם אמבטיה. אני מעוניין בחדר עם מקלחת. אני מעוניינת בחדר עם מקלחת. אפשר לראות את החדר? אפשר לראות את החדר? יש כאן חנייה? יש כאן חנייה? יש כאן כספת? יש כאן כספת? יש כאן פקס? יש כאן פקס? טוב, אקח את החדר. טוב, אקח את החדר. הנה המפתחות. הנה המפתחות. אלה המזוודות שלי. אלה המזוודות שלי. באיזו שעה מוגשת ארוחת הבוקר? באיזו שעה מוגשת ארוחת הבוקר? באיזו שעה מוגשת ארוחת הצהריים? באיזו שעה מוגשת ארוחת הצהריים? באיזו שעה מוגשת ארוחת הערב? באיזו שעה מוגשת ארוחת הערב?